שלום לפוחי ולמיכל. פוחי, את רוצה להראות לנו את עצמך? לא כדאי, כן. לא, ומיכל, תסתכלי עליי, את לא... אי אפשר לצלם כשאת עם הפנים לשם. יש לי סנבור. אז... מוקה בסנברים. אז על זה תהיה פינת הכיתורים היום? על הסנבור? כן. מהות הסנבור בחיינו. את רוצה לדבר על זה? בנושא סנבור? כאילו אפשר, רציתי את להמציא כזה, איך כולנו מסתנברים מתהילה, מסתנברים מאנשים אחרים. וסנבור כמו שהוא, הוא מעבר, הוא לא מבהיר את התמונה. אז סנבור זה דבר שצריך להיזהר ממנו. כמו לשמור על העיניים, לשמור על הנפש. זהו, בזאת... זה עוד פיוטי. בזאת הסתיימה תוכניתנו? עולמך לא השתנה. עולמה צער. מפנינות החוכמה שלי בנושא סנבור וראייה. היא הסתנברה ממך. או, הוקטי בסנברים. מאיפה בא הביטוי הזה, הוקטי בסנברים? למה זה הוקטי? ברור. אני המצאתי את הביטוי הזה בעצם. ברור.